אני מקבל לך בריבאס, טוב? אהלן, אהלן, ארי, חבר'י, שלום, איזה ערב, וואו. זה ערב. כן, אתה רוצה להרביץ להם? כן, הגב שלי קצת לא בסדר. אני אעבור את זה, כן. אני אעבור את זה. כן, כן, דרך אגב. כן, דרך אגב, בדיוק. כן, אפשר לזה? דייגי, בבקשה, סיכומון שלך. תודה רבה. תודה רבה למכבי פוקס תל אביב עוד פעם, שהזמינו אותנו, שנתנו לנו את הזכות להשתתף באירוע כל כך יפה, וההכנסה לאנתוני פארקר להיכל התהילה. אם יש מגיע בעולם, אז מגיע לו, וגם איך שהוא יתקבל פה, מגיע לו. וכנ"ל לגביי. עברתי פה חוויה היום בערב שאני מרשה, אני מקווה שכל אחד יכול לעבור. אני מעריך כל כך את העידוד ואת האהבה שקיבלתי פה, ואין לי מילים. אני הלוואי שהייתי יכול להגיד תודה לכל אחד. היה לי קשה לאמן את המשחק, האמת, אבל השחקנים שלי עשו את העבודה. המשחק פרי-סיזן יוצא מן הכלל, אווירה של יורו-ליג, אני חושב, וזה מה ששתי הקבוצות רצו. תוצאה פחות חשובה, בטח ובטח אתה משחק משחק ואתה רוצה לנצח, אבל אין לזה השלכות ממשיות. לכן אנחנו צריכים להתקדם הלאה, אנחנו מתחילים את הליגה שלנו בעוד 4 ימים. וכנ"ל לגבי מכבי עם הליגה שלה. אבל היה משחק חזק, היה משחק טוב, היה משחק שאפשר ללמוד ממנו הרבה. עשינו לא מעט טעויות, עשינו לא מעט דברים ש אני לא ראיתי עדיין השנה, אבל יכול להיות שזה היה מעמד, יכול להיות שזה היה לחץ, יכול להיות שזה היה הקהל. אבל יפה, יפה שאתה יודע שיש מה לתקן ואתה עדיין יוצא עם חיוך, מהמשחק. אבל אני אישית יוצא עם חיוך בגלל הסיבות הראשונות שאני אמרתי. ועוד פעם, תודה לכולם, וגם נחמד לראות אתכם. שנה טובה, שנה טובה. תראי, היום אנשים יודעים שאנחנו לא קבוצה שבאה סתם למשחק. אנחנו קבוצה שמתחרה, אנחנו קבוצה שהוכיחה שיש לה דרך, שיש לה פילוסופיה ושיטה, ובמיוחד יש לה אתיקה של עבודה ושייפות למצוינות. ואני יכול להגיד לכם שהיום בבוקר לקחתי את הקבוצה שלי, הכנסתי אותם להיכל התהילה למטה בשביל לראות מה זה מועדון, מה זה מסורת, מה זה היסטוריה עשירה, לא רק בתארים אלה, בדרך שלה. ואמרתי להם דבר אחד, שכזה דבר מתחיל באיזשהו מקום, אתה צריך להתחיל באיזשהו מקום, זה לא פתאום מופיע כל התארים וכל ההיסטוריה. ואם יש לי שאיפה בשביל הקבוצה הזאת, זה שאנחנו נתחיל משהו במועדון שלנו. ו-11-0 הזה, אולי זה פשוט מראה על חבר'ה שרוצים לשחק ביחד ורוצים לשחק כקבוצה וששואפים למצוינות. זה אנחנו נראה בשבועות הקרובים. אנחנו לא נגמור את העונה ככה, אנחנו נפסיד משחקים לא מעטים השנה, הליגה הטורקית הקשה ביותר באירופה, אנחנו בליגה האירופאית הקשה בהיסטוריה של המפעל, ויהיה קשה, יהיו עליות וירידות, אבל אני מקווה שאנחנו נמשיך להיות מה שאנחנו מתמודדים, מתחרים, משחקים ביחד ונהנים. המבט שלך, איך מכבי תל אביב? תוצאה מצוינת. תשכח שסני ווימס יצא ממשחק מוקדם והוא היה דומיננטי בהתחלה. מאוד דומיננטי, אנחנו לא עשינו עבודה טובה במשחק מעבר, במיוחד בכל מה שקשור לסני.
והוא שחקן יוצא מן הכלל טוב, וגם חסרים את גודלק. לא אכפת לי לציין שאנחנו גם החסרנו סמי ירדן ומרקוס סלוטר ומאמת ימולוך, שהם שחקנים שהם חשובים לנו, אבל קרבי קבוצה מצוינת, קבוצה... אני לא יכול להגיד לך, אבל בטח ובטח זו קבוצה שיכולה להתחרות על הכניסה לפיינל פור. דוד, מה עוד עשית את וואנמייקר? אני מניח שאתה מרוצה ממה שאתה קיבלת. חוץ מהעונשין שלו היום, כן. ברד, תראה, אם יש שחקן שאנחנו ניסינו ורצינו להביא בקיץ הזה, זה היה ברד וואנמייקר. הוא היה הבחירה הראשונה שלנו מכל המכלול של הזרים שהבאנו. ולשמחתי הוא הסכים לעבור, גם בתקופה שלא הייתה הכי נעימה בטורקיה. וזה מזכיר לי כמה מהחברים הגדולים שהבאנו למכבי, שהגיעו לפה גם בתקופות לא טובות, אבל רצו להיות פה ורצו לשחק במועדון הזה, ובסוף של דבר זה השתלם לכולם. Doesn't bother me. you watched Anthony Parker here tonight. Yes. Hall of Fame right from Maccabi Tel Aviv. What would you say when the Cavs offered you one of yourself an MVP program? Well, they offered me and I graciously accepted, because they presented it to me in a way that I thought was very, very respectful, and I am respectful. You know, they wanted to give me a ring because the organization felt that I contributed to the NBA championship. It's not my championship. I recognize that, but I also feel like I did something there, and I graciously accepted, because it was a gracious offer on their part. You know, I think the big thing is that for me it was, you know, I felt that they felt that it was earned, not given, and therefore I was happy to accept it. Do you know what point during the season you're supposed to get? No, I don't. I have no idea. Less important, you know. כן. למה אתה דוחף אותי החוצה עד שאני רואה אותם? עוד פעם. אין לי טיסה היום. אני עכשיו רוצה לדבר איתך. אני נשאר פה. אתה תלך, אני נשאר. כן. לא, בכלל לא. הוא בא מקבוצה תחתית בישראל? בסדר, גם ברד וורנמייקר בא מקבוצה תחתית לפני כמה שנים, וגם לוק איירן גודי, אף אחד לא ידע מי הוא, וגם מורמן בא מבנדוויט, לא מקבוצת יורליג וכולי, ואני אוהב שחקנים כאלה. אני מת על שחקנים שמתחילים למטה ורוצים לעבוד ורוצים להשקיע, ויש להם את הכישרון, צריכים רק את הדרך, רק את השיטה ורק את האפשרות להגיע לרמה הכי גבוהה, והוא יש לו את היכולת לעשות את זה. אז אני לא מופתע בכלל, ההפך, ציפיתי לזה. תגיד לי שאלה נוספת, הזריקה לשלוש זו אופציה ראשונה שלכם? היום זה היה כי מכבי הקשו עלינו, הזזנו את הכדור, לקחנו זריקות משלוש טובות, אמרתי להם אחרי משחק, זה לא כל משחק שזה יהיה ככה, אבל היום זה היה הנשק הכי טוב בשבילנו. לא הצלחנו לבוא לידי ביטוי מתוך הצבע. ושיטתי, מכבי קצת תקשו עלינו בדברים מסוימים, ונתקן את זה, אבל לנצח משחק זה מכלול של דברים, ואנחנו מצאנו את הדרך. 60, כן. 60% זה... 60 ו... Yeah. זה לא יקרה כל יום, זה ברור, אבל... בסדר. כשנופל סוס מהשמיים, אל תבדוק לו את השיניים. כן. אני בקשר לאוהדים, מה שקרה פה בשבילי זה בלתי בלתי רגיל. אני התרגשתי עד כך שהיה קשה לאמן, ואני מודה להם. אני אימנתי קבוצות כמו שחקנים כמו וויל בעבר, ואני מצפה שהוא יהיה כמו שהוא עד עכשיו. אני לא חושב
שיש לו ממה להחשוש וממי להחשוש, שהוא ימשיך לעבוד כמו שהוא עובד, שהוא ימשיך להשתפר כמו שאנחנו רוצים וכמו שהוא רוצה, ושמיים הם הגבול בשבילו. קצת. קצת. חבר'ה, thank you. נעים לראות אתכם. להתראות. חג שמח, שנה טובה. אני חושב שלא יכולנו לקבל, גם למי שחדש במועדון, כמו חלק מהשחקנים או כמוני, לקבל וולקאם יותר טוב מאשר היה היום, ואז כולם מבינים לאן הם הגיעו, וזה היה מאוד מאוד חשוב. גם לדעת איך מכבי יודעים לכבד אנשים ששיחקו פה, זה גם עושה משהו, משאיר משהו על הזרים. על הקהל היה פה ערב מיוחד, ואני שמח שגם ראינו משחק כדורסל מעל הממוצע מבחינת האיכות שלו. אני חושב שהמשחק כדורסל טוב. סוני ווימס, סוני ווימס, לפי מה שהרופא מסר לי עכשיו, כי תוך כדי משחק אמרו לי, בוא עד החצי תשביט אותו, ובחצי באו ואמרו, קיבל מכה בתאומים, וכדי לא לסכן אותו, החלטנו שלא ימשיך. זה, מה זה מצחיק? מצחיק, עצור, איזה צחוק. גם גאוטלוק במשחק נגד אייק אתונה, זה בדיוק היה 5 דקות, זה בדיוק בין החמישית לשישית, והוא כבר הרבה זמן בחוץ, מקווה שזה לא המקרה. כבר אין לי, כל יום שאני קם יש משהו. אני חושב שקודם כל זה אופייני לשלב שכזה. אני ראיתי שאנחנו שחקנו נגד ברצלונה למשל, משחק שעל ה-90 פלוס מינוס, יומיים אחר כך הם שחקו נגד ריאל מדריד 99-93, יומיים אחר כך נגד גרן קנרי הם עשו 79-59, והשבוע בליגה הם עשו 56-50. זאת אומרת, אז אני חושב שזה משהו שכל נכון, שיש שם גם כן מכת פציעות. רייס, קופונן, פאו ריבס, יש פציעות. זה בדיוק הסיפור. עכשיו, בוא ננתח את האחוזים. דרוש אפק הקלו 12 מ-36 מהשתיים. 33%. כשאתה מלמד הגנה, כשאתה מלמד שיטה. אתם יודעים מה? תשאלו אפילו דיוויד, זה לא אני המצאתי. אם אתה מוריד את היריבה פחות מ-42%, וואו, זו הגנה גדולה. היינו חשופים לשלשות, 17 מ-29, ואני חושב שעוד פעמיים או שלוש, גם היה פאול על קליית שלוש, שסידר להם ללכת לקו, אז זה כאילו מביא את זה ל-20, ואצלנו הרי יש תיאוריה, שקבוצה שלא קולעת שלשות, אז אומרים לך, סגור את הצבע, play defense of percentage, שחקו הגנה. אני חושב שעשינו הגנה טובה מאוד, אבל שחקנו נגד קבוצה שריווחה את המשחק מצוין, שיש לה קלעים ברמה גבוהה מאוד, ופה הבעיות שהיו זה יותר הגנה אינדיבידואלית, כי כשקבוצה פורסת לך כזאת כמות של קלעים ומסקת עם מורמן כ5, אתה צריך הגנה אינדיבידואלית כדי לעשות כמה שפחות רוטציות, כדי שכל שחקן יישאר על שלו. ופה זה היה שוב סגנון אחר שנתקלנו בו בהכנה, ואני רוצה להאמין שאנחנו
נשפר את זה. תשמע, אם הוא יתעקש לצום ולהישאר בארץ, אז הוא לא יהיה במילאנו. אני מאוד מקווה שכן, אני כבר... אבי. איפה זה אומר? זה אומר שאני כבר לא שואל. כבר לא שואל, אני קם אחר בבוקר, מקבל דיווח מהצוות הרפואי, מה יש לנו, מה אין לנו. הוא התלבש על רד בשביל הוולקאם? לא, הוא מתאמן איתנו, הוא מתאמן איתנו, קודם כל לא ידעתי, זה... הוא מתאמן איתנו באימונים, בכל מה שאנחנו עושים, עד מגע, כליה, רצים את התרגילים, כל מיני, עד מגע הוא עושה. זה 20 דקות בתחילת אימון, חימום, 25 דקות. החליט לעשות את החימום, מה? בכושר? יודע, אתה יודע, יש הבדל בין כושר לרוץ עכשיו מפה עד ירושלים, או להיות בכושר משחק ולשחק. אללה, תקום מחר בבוקר, יום חדש. הרבע האחרון היה כמעט כולו חמישייה הישראלית, נכון? זה האילוץ או שכך תוכנן? תוכנן בטוח שלא. אנחנו לא מתכננים לפני משחק מה. תוך כדי משחק יש אלף ואחד דברים. שמעתי שגל ויוגב לא יכולים לשחק ביחד, אז הנה הם כן שיחקו ביחד כמו שהיה לנו בנבחרת. משהו שלדעבוני לא הצליח נגד הפועל ירושלים בגלל כל מיני חסרונות. לא היה טוב כמו היום. אני ג'ו אלכסנדר, אני גם לא מספיק מכיר אותו, ובחודש שאני נמצא איתו, בחמישה שבועות, מתברר לי שהוא יותר 5 מ-4, אז הם הביאו אותנו שיוסק בעמדה הזאת. בשביל זה יש את המשחקי הכנה. להכיר את הקבוצה, ללמוד אותה. צריך עוד שחקנים? איך? יש שימונים של 14, אני כבר לא יודע מה לעשות עם 14, מה אתה אומר? לא צריך עוד שחקנים, לא צריך, אתה יודע, צריך צבא קטן וחכם. תודה רבה. שנה טובה לכולם.